צריך להבין שהתפיסה הפרוגרסיבית שכל עניינה הוא ערבוב כל הזהויות וכל המהויות בעולם, להחזיר את העולם לתוהו ובוהו שבו אין הבדלות ולכן אין זהויות, ובצורה הזו להוציא את אלוהים מהמשחק. זה עניינו של הפרוגרס. שלום לכולם, האורח הבא שלי לובש הרבה כובעים, הוא סופר סתם, פוליטיקאי שכיהן כחבר כנסת לשעבר ופעל נגד הסכם אוסלו. הוא אקטיביסט, ראש ומייסד ישראל מחר, סופר, עיתונאי ופרשן פוליטי שנוי במחלוקת, והרשימה נמשכת. האורח שלנו להיום הוא משה פייגלין. משה, מה שלומך? ברוך השם, שלום דנה. זו הפעם הראשונה שמציגים אותי כסופר סתם. אבל אתה סופר סתם. אני כתבתי, ברוך השם, זכיתי לכתוב ספר תורה ולהכניסו לביתי לפני 3-4 חודשים. ואתה עוסק בזה חצי שעה ביום, נכון? משתדל. לאחרונה פחות, כי סיימתי את הספר, אבל אני מתכוון להיכנס לזה שוב. אז בשבילי אתה סופר סתם, ומבחינתי זה הטייטל הכי חשוב שאנחנו מתחילים איתו. זה כמו שאני... יכול מאוד להיות שזה הטייטל הכי חשוב. יש לי הרבה כובעים, אבל בראש ובראשונה אני אימא. אתה מבין מאיפה אני באה? זה הכי חשוב. כן. מעולה. אז קודם כל, מה שלומך? כמו כל עם ישראל, יש כאן צללים ואורות משמשים בערבוביה. יש כאן חושך, נכון. החושך הכי נורא שירד עלינו, מאז הקמת המדינה לפחות, אם לא קודם לכן, מאז השואה למעשה, נכון. ומנגד אור גדול שפורץ מדור שלא העלינו על דעתנו, שנושא בקרבו את סגולת ישראל ואת נצח ישראל בעצימות כל כך מדהימה. שני הדברים הללו יחדיו יוצרים תחושות מאוד מאוד מעורבות. ההרגשה היא שללא ספק עברנו לשלב חדש בהיסטוריה של עם ישראל. נכון. ואני מאמין שכשהאבק ישקע ונבין את השלב שבו אנחנו נמצאים, נבין כמה שהוא טוב. יפה. אז השאלה הראשונה שלי אליך, היא זה שחווינו את 7 באוקטובר, וכרגע יש מצב נתון, שכולנו בתור אומה קולקטיבית לא יודעים איך אנחנו נצא ממנו, והיום אני שמה לב שיותר ויותר אנשים מבינים שהבלגן הזה הוא תוצאה של הפילוג בעם, של הרפורמה אם תרצה, שהרפורמה כן בעד הרפורמה, לא בעד הרפורמה, כן להתפלל עם מחיצה, בלי מחיצה, כל השנאת אחים, כל הפילוג הזה שהיה בעם. ואנשים היום מבינים שמבחינה רוחנית, מבחינה אנרגטית, אם הבאנו עלינו אנרגיות של מלחמה בתוכנו, משכנו עוד אנרגיות של מלחמה מבחוץ לתוך העם, ובעצם כך נוצר המצב שהיום אנחנו בו נמצאים. מה שאני רוצה לשאול אותך זה, האם אתה חושב שהמצב הזה התחיל מבעוד מועד, מתקופת הקורונה, ואני אסביר למה אני מתכוונת. בתקופת הקורונה היה דומה אבל לא, יהודים וכלבים לא יכולים להיכנס לפה, משהו כזה, אז אותו דבר, אבל אותה גברת בשינוי אדרת, מי שלא מחוסן לא יכול להיכנס לבית כנסת ולהתפלל, מי שלא מחוסן לא יכול להיכנס לחנות זו, מי שלא מחוסן, אם את אחות ואת עובדת, את לא יכולה בעצם לבוא ולעבוד בבית החולים ולעזור, לעשות את העבודה שלך שהיא הצלת נפשות. אז האם אתה חושב שבעצם הקטרוג של הקדוש ברוך הוא עלינו בתור עם ישראל, התחיל עוד מתקופת הקורונה, שאנחנו בעצם פילגנו את העם, והתנהגנו לא בצורה נאותה, כמו שאבא שלנו רוצה מאיתנו, בתקופת הקורונה. טוב, אני חושב שאת כנראה נושאת, יש לך אנטנות רוחניות גבוהות כנראה, ואני חושב הווייבס, כן, שאת קולטת, הגלים שאת קולטת, הם בסך הכל נכונים, הם בהחלט בכיוון.
ואני אלך לפי הסדר שלך. אין ספק שיש קשר מבין שפל המדרגה שאליו הגענו ביום כיפור האחרון, עם סיפור המחיצות ומלחמת האחים הזו, אין דרך אחרת לתאר אותה, שחווינו בכיכרות בתל אביב, ולא רק בתל אביב, לבין מה שחווינו 12 ימים אחר כך בשואת העוטף בשמיני עצרת. עבורי התמונות הללו של אנשים נושאי דגל להט"ב ביד אחת, שהם גוררים את המחיצות ביד השנייה, וכל המהומה שהתפתחה באמצע תפילת יום כיפור ביום הקדוש, הייתה מזעזעת, ואני יודע שמה שאני הולך להגיד עכשיו יישמע מחריד, אבל זה הפך לי את הבטן לא פחות ממה שקרה בבארי ובנחל עוז 12 יום אחר כך. זה כמובן ברובדים אחרים לחלוטין, זה ברובד המטאפיזי, וזה ברובד הכי פיזי שיש, הכי מזעזע שיש, אבל זה העתיק נשימה מריאותיי באותה מידה. זה זעזע אותי באותה מידה. שכל אחד ייקח את האמירה הזו לאן שהוא רוצה, ממש לא אכפת לי. כשיגידו לי שאני לא אנושי, מה הקשר, זה לא מעניין אותי. זה זעזע אותי באותה מידה. שלב הקודם שאת מדברת עליו, שלב הקורונה, מאוד קשור לכל העניין. מאוד קשור לכל העניין, אבל במובן הרבה יותר רחב. אז בוא תסביר. הסיפור של הקורונה והזריקות הוא בעצם סיפור של מתקפה מתוכננת של כוחות הפרוגרס הגדול על האנושות כולה. אלו דברים שאני לא הבנתי אותם כלל בתחילת הדרך. כשאני נכנסתי לעניין של הקורונה, הייתי חייל ממושמע, קראתי לכולם לשים מסכות, אמרתי אנחנו במלחמה, מה השאלה בכלל וכו', לא הבנתי, לא הייתי בנוי בכלל, מעולם התעסקתי בדברים האלה. אני למדתי תוך כדי תנועה מי האויב ומה קורה כאן. היום אני מבין, אני חושב שאני מבין. צריך להבין שהתפיסה הפרוגרסיבית, כן, שכל עניינה הוא ערבוב כל הזהויות וכל המהויות בעולם, להחזיר את העולם לתוהו ובוהו, שבו אין הבדלות, ולכן אין זהויות, ובצורה הזו להוציא את אלוהים מהמשחק. זה עניינו של הפרוגרס, כן? בראשית היה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, והעולם פעל, והעולם כאילו המעורבב הזה, שבו לא מגיע אצבע אלוהים, ההתערבות האלוהית, ומתחילה להבדיל, בין אור לחושך, בין ים ליבשה, בין שמיים ובין ארץ, בין חיות לבני האדם, ובתוך בני האדם והחיות זכר ונקבה, כל ההבדלות הללו שאלוהים מתערב, מתחיל להבדיל, עושה סדר, ומתוך כך מייצר חיים, מתוך ההבדלה נוצרים החיים. כשאתה מסתכל במיקרוסקופ על כיצד נוצר העובר במעי אמו, כן, ברגע שהביצית מופרית על ידי תא הזרע, אתה רואה שיש הבדלה, התא מתחלק, והוא עוד פעם מתחלק, ועוד הבדלה יוצרת חיים. וכל התנועה של הפרוגרס היא בכיוון ההפוך. איך? לחסל את כל ההבדלות הן המצאות, אין באמת הבדלה בין בני האדם לבעלי החיים. אם אתה אוכל שניצל אז אתה רצחת את התרנגולת, או אתה אוכל ביצה אז גנבת לה את הזה, כן? כל מיני טירולים כאלה. כלומר, אין זהות אנושית, אין צלם אלוקים באדם שהוא שונה, שמבדיל אותו מבעלי החיים, כי אין אלוהים, אז אין גם צלם אלוהים. אין, כמובן שאין זכר ונקבה, זה הכל המצאות, אני יכול להיות מה שאני רוצה, אז אין זהות אנושית, אין זהות משפחתית, אין, כמובן שגם אין זהות לאומית, זה ודאי שהמצאה, זה סתם, זה פרימיטיביות כזו,
אין זהויות. ברגע שפירקתי כל זהות שהיא, ואני בורא את העולם על פי גחמותיי, אז אין אלוהים. הזהויות הן לא עובדה במציאות שמגיעה מאלוהים, ממה שמעבר למציאות, אלא אני ממציא אותם, את הזהויות, והברחתי את אלוהים מהמציאות, מההוויה העולמית. הזהויות הן אתאיסטיות. כשאין אלוהים, אז האתאיזם שולט, ובאמת זה מעניין, הקומוניזם, שהוא תמיד מגיע יחד עם אתאיזם, היה הראשון לבטל את הזהות המשפחתית. הרעיון הפמיניסטי הוא רעיון קומוניסטי ביסודו, אוקיי? והתוצאה של המהפכה הבולשביקית היא כמובן ערימת הגולגלות הגדולה ביותר בדברי ימי האנושות, זאת אומרת זה מביא מוות. כשאין אלוהים, אז איך אמר אברהם לאבימלך? רק אמרתי אין יראת אלוהים במקום הזה והרגוני, כשאין אלוהים יש מוות. והתפיסה הפרוגרסיבית מדברת היום במפורש על כך שיש יותר מדי בני אדם בעולם, צריך לצמצם את מספר האוכלוסין וכו'. ובאמת, נכון. ובאמת, הזריקות הללו, וגם הטיפול בקורונה קודם לכן, הביאו למוות בסדר גודל של מלחמת עולם. גרמו לדילול אוכלוסין, בוא נקרא לילד בשמו. יש לפחות, לדעת הממעיטים, לפחות 20 מיליון מתים כתוצאה מהזרקות הללו, מספר פי כמה וכמה יותר גדול של נפגעים קשים כתוצאה מן ההזרקות הללו. כלומר, הזריקות הללו גרמו למוות שהוא יותר גדול ממלחמת העולם הראשונה. עכשיו החזרה לשאלה שלך. אז מה הקשר בין הסיפור הזה לבין מה שקורה איתנו, לבין מה שקרה לנו ביום כיפור? אוקיי. אז צריך להבין שהפרוגרס הזה פועל בצורה מתוחכמת, הוא לא רק פועל, הסיפור של הקורונה הוא סיפור קצה, המפלצת הוציא את הראש מהמחילה, כמו בעזה, אבל בדרך כלל המפלצת לא מוציאה את הראש, היא נשארת בבונקרים שם, למטה, היא שולחת זרועות, שפועלות תחת דגלים יפהפיים תמיד, זה תמיד זכויות, זה תמיד הכלה, זה תמיד אהבה, זה תמיד, למשל, הרעיון הזה שאין הבדל בין בני האדם לבעלי החיים, הוא לא מופיע בצורה שתאמר, אתם סתם חיות. הפרוגרס לא יגיד אף פעם, אתה לא יותר מאמבה, או מתרנגולת. אין הבדל מהותי ביניכם, ב-level המוסרי, או ב-level הערכי. הפרוגרס יגיד, גם לחיות יש זכויות. הוא לא יגיד שאתה חיה, הוא יגיד, במשתמע שאתם אותו הדבר, אבל באופן שתמיד יישמע יפה וחיובי, ולמי לא אכפת מחיות, מי לא רוצה לרחם על חיות, מי לא רוצה שחיות יקבלו את הטיפול שלהם, שלא יתעללו בהם בכל מיני כלובים בתהליך הגידול שלהם וכדומה, וכולם רוצים את זה, בוודאי. אז בצורה הזו, בדלת האחורית, זה נכנס, זה יורד בגרון, או הפמיניזם. יש מישהו שלא אכפת לו מזכויות, מכבודן של נשים? יש מישהו נורמלי שלא חושב, שזכויותיהן של נשים לא חשובות לו? אז הפרוגרס לא יגיד שבעצם המטרה היא לפרק את התא המשפחתי. הוא לא יגיד שהמטרה היא לפרק את הזהות המשפחתית. הוא יגיד, הכל זה משפחה. והוא יגיד, אנחנו צריכים להעצים את האישה. הוא לא יגיד, הוא צריך לפרק את הגבר, שהוא העמוד התווך של המשפחה. הוא יגיד, צריך להעצים את האישה, וכן הלאה. זה מאוד מתוחכם, תמיד מתוחכם. או כשמדובר באג'נדה להט"בית. כן? הוא לא יגיד, אני רוצה לפרק את כל הזהויות וכל המהויות. הוא יגיד, אני לא רוצה להעליב להט"בים. גם להם מגיע שיכירו ומותר להם לצאת מהארון, בלי שיתקיפו אותם, ובלי שיעליבו אותם, וכל מיני כאלה. זה כבר מזמן לא, האירוע הזה חלף מזמן. כמובן שלהתקיף להט"בים זה דבר רע מאוד, אבל זה כבר מזמן לא האירוע. למעשה, תחת הדגל הזה של להיות נחמדים ללהט"בים, קיבלנו כאן אג'נדה פוליטית, ולא בכדי
ולא בכדי, אם נשוב לסיפור של המחיצות ביום כיפור, אנחנו נכון, ראינו שם דומיננטיות כל הזמן, מי שהוביל את המתקפה הזאת על המתפללים, היו אנשים שנשאו דגלי להט"ב. כלומר, לכאורה מה הקשר? מה הקשר? יש לך בעיה עם המחיצות שבין הגברים לנשים שמתפללים לא מפריעים לאף אחד, הם רוצים להתפלל, ככה יהודים מתפללים, בטח ביום כיפור. נכון. מה זה מפריע בוא, לך? משה, הרי, מה אתה זה יודע, מפריע לך אני כל כך? מדברת איתך מאוסטרליה. אם הרי כזה אירוע היה קורה באוסטרליה, או בגרמניה, או בארצות הברית, כולם היו אומרים אנטישמיים, נכון? הם ברור. אנטישמיים. אבל במדינת ישראל זה מותר? איך ייתכן כזה דבר בכלל? אני אומרת את זה חד וחלק. אז צריך להבין שהתהליכים הפרוגרסיביים הללו בסופו של דבר מתמקדים, חייבים להגיע למדינת ישראל, לארץ ישראל, ליהודים וליהדות ולהשמדת היהודים והיהדות. אוקיי? אבל אני אלך לפי הסדר, תרשי לחזור אל הסדר. בוודאי. אז אמרנו, אז מה הקשר בין העובדה שאתה הומו לבין זה שמתפללים? למה אתה צריך עם דגל להט"ב ביד אחת, לגרור את המחיצה ביד שנייה? כי כל עניינך הוא הפלת כל המחיצות. כל המחיצות. המחיצות המיני, אתה נסעת, כשאתה צועד במצעד הגאווה, אתה הופך את הנטייה שלך, את הערבוביה המינית שלך, התודעתית, לאג'נדה פוליטית, ואתה עברת ממגננה על זכויותיך שלך להתקפה על אחרים. כלומר, כל העניין הלהט"בי, שהוא אולי הזרוע המרכזית של המפלצת, אחת מהזרוע המרכזית שהיא שולחת מתוך המאורה, הזרוע הפרוגרסיבית, אוקיי? הוא עניין הערבוב, ערבוב כמו שאמרתי קודם לכן, כל הזהויות וכל המהויות. והמתקפה הזאת בסופו של דבר היא מתקפה נגד אלוהים, שהוא מקור כל הזהויות וכל המהויות. ומתקפה נגד אלוהים חייבת להיגמר ביהודים וביהדות. ומדוע? משום שהיהודים הם עם הנצח שבא בברית עם בורא עולם. כל המשמעות של הזהות היהודית היא הברית בין היהודי לבין אלוהיו. הזהות שלנו לא מבוססת על האדמה שמתחת לרגליים. אנחנו לא צרפתים כי נולדנו בצרפת, נכון? אנחנו לא אנגלים כי נולדנו באנגליה, שם הזהות היא נורא פשוטה, נולדתי פה אז אני כזה. לא, מה שהופך אותנו ליהודים זה הברית עם אלוהים בהר סיני. הברית שאנחנו נושאים בגופנו, הברית שאנחנו מחדשים בכל ליל סדר וכן הלאה. ליל הסדר וכן הלאה. זה הברית. הברית, הזהות היהודית היא טרנסצדנטית, היא נצחית, כי היא לא מחוברת למקום ולזמן, היא מחוברת ישירות לאלוהים. ולכן אנחנו עם הנצח, והקיום שלנו, עצם הקיום הנצחי הפלאי שלנו, שבניגוד לכל חוקי הטבע וההיסטוריה, הוא מעיד, ובעצם קיומנו אנחנו מעידים על קיום האל. והרי אמרנו שכל הרעיון הפרוגרסיבי, הוא להוציא את האל ממציאות חיינו, מהמרחב הגיאופוליטי. אז היהודים לא רק שמעידים על קיום האל, אלא הם העיזו עוד לחזור אחרי 2000 שנה אל ארץ הקודש, ולהקים להם מדינה, כלומר לחזור אל המרחב הגיאופוליטי, ובסוף הם עוד יבנו את בית המקדש, שמחבר את אלוהים אל העולם, ומתקן עולם במלכות שדי, במלכות האל. נכון. חייבים להשמיד אותם, אז שנבין שהמלחמה הפרוגרסיבית חייבת, באופן דיאלקטי, בהכרח, לעשות את מה שעשו פרעה, ומה שעשה אחשוורוש, ומה שעשה היטלר, ומה שתכנן לעשות סטלין, להשמיד אותנו. זה מכוון קודם כל נגדנו. כנראה שבגלל זה הזריקות התחילו מאיתנו, מישראל. נכון, ומשה, אני חייבת לחזק את מה שאתה אומר, ולכל מאזיננו באשר הם דתיים, לא דתיים, חילונים, שמאלנים, אני חייבת לומר, בוא נסתכל על ההיסטוריה, כולנו יודעים, זה עובדה אינטלקטואלית, ההיסטוריה תמיד חוזרת על עצמה, פעם זה היה היוונים, ואז זה היה הרומאים, ואחר כך זה הגרמנים, ועכשיו זה החמאס, מאוד פשוט. מסכים איתי? פשוט ולא פשוט, כי יש הבדל בין כל מיני היוונים, ניסו להשמיד אותנו רק רוחנית, אתה רואה שפיזית, נכון, אבל המטרה היא אותה מטרה, נכון. השמדת העם היהודי. נכון, בסופו של דבר המלחמה היא מלחמה מטאפיזית במה שהיהודי מייצג.
וזה לא משנה אם הוא מאמין, לא מאמין, גם אם אתה אתאיסט גמור, עצם קיומך, עצם קיומך יהודי, כל עוד אתה אומר אני יהודי, אתה מעיד בעצם קיומך על קיום האל, ולכן אתה מטרה. נכון. ולכן אתה מטרה. בין אם זאת מטרה של מי שרוצה להוציא את האל מהעולם, בין אם זאת מטרה של מי שטוען שיש אלוהים, אבל הוא זה שמייצג אותו, צריך להשמיד אותך, כן? וזה גם נקודת החיבור, וזאת גם נקודת החיבור שבין האסלאם הקיצוני, או האסלאם בכלל, לבין הפרוגרס. אתה רואה שהפרוגרס, ושוב אני אומר, תדעו לכם להט"בים יקרים, באמת יקרים, אני לא אומר את זה בציניות, אתם צריכים לשאול את עצמכם, אתם צריכים להבין, אתם הרי חלק מהפרוגרס, לא יעזור, אף אחד לא מכחיש את העובדה הזאת, שהרעיון הלהט"בי הוא אבן יסוד בתפיסה הפרוגרסיבית, נכון? אז נכון. אתם חייבים לשאול את עצמכם את השאלה, מדוע האידיאולוגיה הפרוגרסיבית הרחבה שאני חלק ממנה, מתחברת בלי שום עצמות לזוועה שראינו בקיבוץ בארי ונחל עוז. מה אני עושה שם בתוך האידיאולוגיה הזאת? אתם חייבים לשאול את עצמכם את השאלה הזאת. אני חושבת שהיום יותר ויותר ישראלים מבינים את זה מאי פעם. אתה מסכים איתי? לצערנו. לקח כזה אירוע מזעזע. אני לא יודע אם מבינים את זה בעומק הזה, אבל אתה בוודאי רואה תנועה חזקה מאוד בציבוריות הישראלית, לעבר תפיסות שבעבר נחשבו לבלתי אפשריות. אגב, לא רק בציבור הישראלי. אתה שומע שהמפלגת הימין נורווגיה, השוודית, אם לא טועה בבוקר, יכול לבדוק את זה, מדברים על כך שצריך להרוס את המסגדים בשוודיה. יפן אגב, לא מאפשרת בניית מסגדים מאז ומעולם. זה פרקטיקה איסלאמית מחוץ לדלת אמותיך הפרטיים. אתה יודע, יפן מאוד דומה לעם היהודי, זה שני העמים היחידים בעולם, שאם אתה לא טהור, אתה לא יכול לקבל דרכון. כלומר, ילד, אם אמא שלו לא יהודייה, unless הוא עובר את תהליך גיור, הוא לא יכול לקבל דרכון ישראלי. כן. אותו דבר ביפן, אם אבא ואמא שלך, ביפן הם אפילו מחמירים, הם אומרים, אם אבא ואמא שלך לא יפנים, אתה לא יכול לקבל דרכון יפני, ידעת את זה? לא ידעתי את זה. וזה מאוד מעניין, כן. זה מאוד מעניין, הסיפור היפני הוא באמת סיפור מעניין, הוא דוגמה להרבה דברים, אבל בואי נאמר ככה, דברים שהיו בעבר בלתי נשמע, אנחנו צריכים להבין, לא קשה, אף אחד לא יתווכח אני חושב עם העובדה, שהמלחמה שחטפנו היא מלחמה דתית, זאת מלחמה בשם אללה, זאת מלחמה שמכונה מבול אל-אקצה, זאת מלחמה של האסלאם, זאת מלחמה שהמוטיבציה שלה היא דתית נטו, נכון. ואנחנו רואים לא רק עכשיו, אלא בכלל, התוצרים של האסלאם, ואני בכוונה לא מוסיף את המילה קיצוני, כי זה לא נכון. בסוף זה האסלאם. נכון. איך אמרתי באיזשהו מקום? מה שראיתם זה הרגיל שלהם. מה שראיתם בקיבוץ בארי זה הרגיל שלהם. רק כשסגורים בצנצנת, אז בסדר, מי שנפתחת משום מה בצנצנת, זה הרגיל שלהם. זה החלומות שלהם. זה מחבל שאונס ורוצח וטובח ועורף ראשים ולא יודע מה, ומכניס תינוקות את הנורים ומתקשר לאמא ואבא לספר להם בהתרגשות מה הוא עשה. זאת התרבות, זה האסלאם. שלא נתבלבל. אתה צריך לקרוא את הקוראן. אתה צריך להבין, ואנשים הללו לוקחים את הקוראן ברצינות. זה לא, אוקיי. אתה צריך להבין עם מי יש לך עסק. אנחנו כאנשים מערביים נקרא לזה, מספרים לעצמנו שטוב, זה כתוב, אבל הם כבר נחמדים, והם כבר פרופסורים, והוא הרוקח שלי, והוא האינסטלטור שלי, והוא הבחור החביב שבנה לי את הבית, והוא הזה, והוא הנהג אוטובוס, זה מה שעכשיו תיארתי, זה הצנצנת. אבל כשהצנצנת נפתחת, אז יש לך את דאעש. אגב, החיבור הזה של הפרוגרס עם האסלאם הקיצוני, הוא מדהים גם במובן זה. תראי, שבו נשים יזידיות, אייסיס, דאעש, כן? ילדות בנות 9-10, שמו אותם בתוך כלובים למחירה בשוק, ובסוף היום, מי שלא נמכרה, שפכו בנזין ושרפו בתוך הכלוב.
וזה ביוטיוב. עכשיו, איפה ארגוני הנשים? זה לא מעניין. זה לא מעניין. כי הסיפור של הפרוגרס זה האדם הלבן, הסיפור של הפרוגרס זה כל מיני קולוניאליזם, הסיפור זה לא באמת על זכויות נשים, כשפה בישראל נשים סוהרות, למעשה סרסרו בסוהרות, אני לא יודע אם שמעת מה שקרה פה, מה שהיה פה, סרסרו בסוהרות, בכלא סוהרות ששמרו על הגרועים שבמחבלים, אפשרו למחבלים לאנוס אותן, כדי לשמור אותם רגועים, לא פחות ולא יותר, כן, בכלא גלבוע, כאן בישראל. מי התנגד לוועדת חקירה בעניין הזה? מי התנגד שתהיה ועדת חקירה? ובאמת לא הייתה ועדת חקירה ממלכתית בסיפור המטורף ביותר, שמי יודע אם לא באופן מטאפיזי הוא אחד הגורמים שהביאו למה שחטפנו עכשיו. סיפור מטורף. זה רציני הסיפור? זה מאומת הסיפור שאתה מספר לי עכשיו? תעשי עכשיו גוגל קטן. זה היה בכל הכותרות. וואו. אז זה נקרא פרשיית הסרסור בסוהרות בכלא גלבוע. לא הייתה אפילו ועדת חקירה. מי התנגד? הפרוגרסיבית הכי גדולה, יושבת ראש מפלגת העבודה שלנו. איך קוראים לה? מרב מיכאלי. היא התנגדה. למה? זה אינטרס של הימין שתהיה ועדת חקירה. אז זה לא נכון. ולמה? תשימי לב. ולמה? כי הרי אם תהיה ועדת חקירה, מה היא תאמר? זה לגמרי ברור. סוהרות צריכות לשמור על אסירות, לא על אסירים. נכון. אבל זה הרי עומד בסתירה לכל עקרונות הפרוגרס והערבוב, אז לעזאזל עם פרשיית האונס החמורה ביותר בתולדות המדינה. אונס ברשות, אונס בפקודה. וואו. אז זכויות נשים זה הדבר האחרון שמעניין אותם, את מי שנושאות את הדגל הזה. זכויות הלהט"ב זה הדבר האחרון, את מי שהניף את הדגל הזה ורץ להסיר את המחיצות. זה לא על זה. זה לא על זה. זה על החרבת, זאת אידיאולוגיה שהמשמעות שלה היא החרבת כל הזהויות וכל המהויות, כל מחיצה שהיא, מתוך מטרה לייצר כאן מגדל בבל חדש שאין בו אלוהים. גם לא עמים. זה הכל חוזר לכך שמחריבים גם את מדינות הלאום, ואנחנו חוזרים אל איזשהו שלטון ריכוזי, אחד כמוני מאוד במגדל בבל, כבר היינו שם. גם מגדל בבל אגב, מדוע נבנה? אומרים חז"ל, נעשה לנו סמוכות בשמיים, כדי למנוע משבר אקלים. הרי הם חוו את המבול זמן לא רב קודם לכן. נכון. היה משבר אקלים, ועכשיו נבנה מגדל בבל, ואנחנו נשלוט באקלים, ואנחנו נהיה אלוהים. ואותו דבר עושה היום ביל גייטס, הוא הנמרוד החדש, ואותו דבר עושים היום כל ארגוני האקלים למיניהם, שזה הקשקוש הכי גדול שיש. כל מדען ישר ואמיתי יאמר את מה שאני אומר, יאשר את מה שאני אומר עכשיו. זה לא שאין קצת תופעות אקלימיות, יש, אבל הקשר בינן לבין הפליטות הוא עלוב. אבל בוא ניקח תופעה שאכן צריך להתמודד איתה, נסדר לה כל מיני הקשרים שאין להם שום קשר מדעי למה שאנחנו טוענים, זה לא משנה, כן? ובאמצעות המדע כביכול, נהפוך את עצמנו לאלוהים. אלוהים גירשנו, ואנחנו באים בנעליו. אוקיי? מדהים. כך הקשר בין הסיפור העולמי למה שקורה כאן בישראל הוא הדוק, הוא ברור, לכל מי שמוכן רק לעשות זום אאוט מהחדשות היומיומיות והמזעזעות שמבלבלות ומטרילות את כולנו, ולהתחיל להבין מה קורה פה, להתחיל להבין מה קורה, אוקיי? זהו. נכון, אתה יודע, ואני מדברת על עם ישראל, ואני נותנת את עצמי בתור דוגמה, כי אני גדלתי בבית חילוני לחלוטין, עם אבא נוצרי שהתגייר, סבתא חסידת אומות עולם, אמא באה מבית תימני מסורתי דתי, כמו כל התימנים, ואז איכשהו הכל נהיה באיזשהו משמש כזה, כמו אצל רוב הישראלים, ולפני 3 שנים, בתחילת הקורונה, החלטתי לחזור בתשובה, ואני שואלת את עצמי, כי
אני יודעת על עצמי באופן אישי, שכל החיים תמיד היה לי, אומרים שלכל יהודי, יהודי הוא כמו יהלום, אם אתה עושה את הפו, אז כל האבק מתפזר, ואז רואים מתגלה היהלום, עם שפשפים ומנקים את האבן, שזה בעצם הכמיהה שלנו לרוחניות, ולקדוש ברוך הוא, ולמצוות. ואני שואלת את עצמי, איך בעצם אנחנו יכולים, הרי אנחנו יודעים שכל הישראלים באשר הם, כמעט כולם, רובם, שהם מסיימים צבא, הם נוסעים לאיזשהו מקום במזרח. אם זה הודו, אם זה תאילנד, אם זה דרום אמריקה, הם עושים איוואסקה, הם עושים צפרדעים, הם עושים פטריות, הם הולכים אלס, בקיצור, הם מחפשים איזושהי צל של רוחניות, הם הולכים לאשרמים, הם הולכים למסגד, מה שזה לא יהיה. אני יודעת כי אני הייתי שם, אני עשיתי בדיוק את אותו מסע. ואז בסופו של דבר איכשהו הגעתי ליהדות. אז אני רוצה לשאול אותך, איך מקבלים בחזרה אהבה ליהדות, ומה הבעיה בעצם עם הרבנות במדינת ישראל, שכל הישראלים שצמאים, נפשם צמאה לרוחניות, ונפשם צמאה לקדוש ברוך הוא, הולכים ככה מסביב, במקום לבוא ישר, שהם נמצאים בארץ הקודש, שהם נמצאים בדת האמת, שבעצם אנחנו העם היהודי, אנחנו אור לגויים. למה הם הולכים למסעות שונים, למזרח, להודו, לדרום אמריקה? למה זה? מה הבעיה שיש לנו פה בארץ? איפה עקב אכילס שלנו בתור העם היהודי עם הרבנות, ולמה זה קורה, ואיך אנחנו יכולים לתקן את התופעה הזאת? כי כולנו צמאים לקדוש ברוך הוא. בוא נודה בזה. תראי, תחשבי את לא יודע מה, נגיד ילדה בת 12, ואת גרה בבית שלך בתל אביב, או בכל מקום אחר, ובאותו חדר עם אחותך, או עם שתי אחיותייך. 3 בנות בגילאים הללו, פחות או יותר אחיות, חולקות את אותו חדר, כן? לכל החלטה שלך, יש משמעות על האחרות. את רוצה לכבות את האור וללכת לישון ב-10, אחותך רוצה ב-11. את רוצה בזה, היא רוצה פה. את רוצה להשתמש במייבש שיער, לא, היא רוצה את זה עכשיו. כל דבר שאת עושה, יש לו משמעות לגבי אחיותייך, נכון? אוקיי, אז זו סיטואציה שמזמינה לחץ תמידי וצורך להתפשר סלש מריבות, כן? היא גם מזמינה כמובן בסופו של דבר רעות אמיצה, אחווה גדולה מאוד, כן? אבל זה בהמשך. כרגע זה מה שיש, לחץ, פשרה, מריבות, ככה זה, כן? עכשיו בואי נחשוב על אותה סיטואציה, כאשר אתן שלושתכן לא בבית שלכם, של אמא ואבא. אתן הגעתם כולכם עכשיו, אתם מתארחים בבית של מישהו אחר, כל 3 האחיות. אתם לא בבית שלכם, אתם יודעים שבבית הזה, מי שהמארחים שלכם הולכים לישון ב-10, אין פה בכלל מייבש שיער, או שיש, זה לא משנה, אבל אי אפשר להפעיל אותו כדי לא להפריע. אתם מתנהגים אחרת לגמרי, נכון? כן. כאשר אתה בארץ, אז אתה נורא כועס על הרבנות, בצדק או שלא בצדק, בעיקר לא בצדק אגב. לא שאני מסכים עם כל דבר עם הרבנות, אבל יש הרבה דברים שאני לא מסכים, אבל באמת הבעיה היא לא הרבנות. בואי נודה עליהם. אוקיי? הבעיה היא לא הרבנות, כמעט אף פעם. הבעיה היא שאנחנו צריכים להחליט, כשאנחנו פה, איפה הגבול שלי נגמר, איפה הגבול שלך מחליט, כל הזמן מתווכחים על הגבולות, על מי פה יהיה הראשון בתור, מי זה, כל דבר כאן הוא מלחמה. אבל כאשר מזמינים אותך לליל הסדר בבית חב"ד בטימבוקטו, אתה בא כפי שאתה, זה לא מאיים עליך, אתה בכלל אורח. פתאום אתה רואה את החברים שלך, הם לא באים על חשבונך, כיף לך איתם. אבל, וזה אבל גדול, אם את תישארי באוסטרליה, לא בטוח שיהיה לך מקום בטיסה האחרונה שתצא אחרי הפוגרומים באוסטרליה. ואני לא נשארת, אני במרץ עולה לארץ, אבל בסדר. אוקיי?
יש לי משפחה גדולה מאוד באוסטרליה, אני מקווה שחלק שישמעו, הם לא דוברי עברית, סביר להניח שהם לא ישמעו את הפודקאסט הזה. אנחנו נתרגם את הפודקאסט הזה לאנגלית, אז תעשו את זה. בעזרת השם נשמע. ורק הבוקר ראיתי סרטון שרץ עכשיו בכל הרשת, מורה בתיכון בארצות הברית, באיזה מדינה לא זוכר, אתה כלואה בשירותים 3 שעות, כי הסטודנטים, מאות אלפי סטודנטים בחוץ, לא נותנים לצאת, צועקים, דופקים על הדלת, כי זיהו שהיא השתתפה בהפגנת הזדהות עם ישראל, מורה יהודייה. וואו. יש לי חברים, מה שקורה זה מטורף. צריך להיות מטומטם גמור, וחוסר, ובאמת, אדם חסר תודעה היסטורית מינימלית, כדי לא להבין לאן כל זה הולך. היינו שם 1000 פעם. אין מקום יותר ליהודי להניח את כף רגלו מלבד ארץ ישראל, ולא הולך להיות קל בארץ ישראל. לא הולך להיות קל, אבל כאן זה זורם למקום טוב, ובכל מקום אחר זה זורם למקום רע מאוד. מה מחכים? אין לי שמץ מושג. מה עוד צריך לקרות ליהודים? אני מסכימה איתך, אני באמת חושבת שאין מקום יותר בטוח ליהודים מאשר ארץ ישראל, ובגלל זה אני עשיתי את ההחלטה האישית שלי לעשות עלייה, ובמרץ בעזרת השם אני אעלה לארץ עם הילדים שלי. ואם את יכולה להקדים, תקדימי. כי הדברים קורים מאוד מהר, לך תדע מה יקרה עד מרץ. נכון, נכון. אבל בכל זאת אני שואלת אותך, איך מקבלים בחזרה אהבה ליהדות? איך אנחנו יכולים להסביר לכל היהודים ששונאים את הדתיים? אולי עכשיו קצת פחות, בגלל כל הפילוג שיש בעם וכל מה שקרה, אז עכשיו יש יותר אחדות, אבל אתה יודע, עוד שנייה זה ייגמר, ואז כאילו הכל יחזור בחזרה, אתה מבין למה אני מתכוונת. לא צריך להסביר, בארץ החמאס הסבירו, ורוב העם מבין. דברים נפלאים קורים. המטוטלת נע בפראות, מן הקצה הנורא שבו היינו ביום כיפור, אל מקום שלמעט שוליים קיצוניים ביותר, שכנראה אין להם תקנה, אחדות מופלאה, אחווה, התקרבות לזהות היהודית, ערבות הדדית מדהימה, בצבא זה בכלל, אין מה לדבר, אני לא זוכר מראות כאלה בצה"ל, אני התגייסתי לצבא, אני בן 61, התגייסתי ביום האחרון, ביום ההולדת שלי, למחרת יום ההולדת 18, כבר הייתי בצבא, בטירונות, והייתי אחר כך במילואים שנים רבות, לא זוכר תקסים כאלה של קבלת עול מלכות שם, תקסים גדודיים, דברים מדהימים קורים. מדהים. זה כמובן לא מגיע אל ההנהגה, יש לנו בעיה קשה מאוד עם ההנהגה הישראלית, אז נחליף אותה, בבוא עת, אבל העם בריא, חוזר לעצמו, וכרגיל, מי שמסביר לנו הכי טוב, זה המלאקים הללו. אני מסכימה איתך, אתה יודע, יש לי עסק פה באוסטרליה, וביום אחד, כל העובדים הישראלים שלי פשוט קמו ועזבו, כי הם קיבלו צו 8. מי כעמך ישראל? מי כעמך ישראל? אתה באוסטרליה, בצד השני של העולם, יש לך עבודה, יש לך משכורת, אתה עולה על מטוס כדי להשתתף במלחמה בצד השני של העולם, אתה שם את כל הסיפור שלך, ורץ למה? יש איזו סגולת ישראל שבאה לידי ביטוי ברגע האמת, וזה קורה כאן בארץ, ברוך השם, ברוך השם. נכון, יותר מזה משה, אני באה לחזק את מה שאתה אומר, ואני אומרת, יש פה יהודי אוסטרלי שלא רוצה שנדע את שמו, הוא נשאר בעילום שם, שפשוט הוציא הודעות בכל הרשתות החברתיות, בכל הקבוצות של הוואטסאפים, ואמר, אם אתה מראה לי צו 8 ודרכון ישראלי, אני קונה לך כרטיס טיסה לארץ ישראל, מסופר שהוא הוציא $150,000 ביום אחד, על כרטיסי טיסה. מדהים. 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 אז אני רוצה לשאול אותך, אני רוצה לשמוע אותך מדבר על הסיפור של פרופסור רצף לוי, שדיבר על הילד בעזה שהיה חסר לו השתלת מוח עצם. אתה רוצה לספר את הסיפור? קודם כל, אולי נכון יותר שהוא יספר את הסיפור, אבל מכיוון שהוא פרסם את זה ברבים, הוא פרסם את הסיפור בטוויטר, באקס מה שנקרא, אז אני לא אתייחס אליו, אני אתייחס לסיפור עצמו, אני מכיר אותו, אנחנו
בעקבות הקורונה באמת התוודענו, ואנחנו בקשר, גם ראיינתי אותו בביתי, לפודקאסט שאני מנהל, אבל מה שהוא סיפר באותו טוויט, זה, אני אומר את זה בקצרה, לילד בעזה שהיה זקוק להשתלת מוח עצם כדי לשרוד, אח שלו שהיה היחיד שיכול היה לתרום לו, היה בחור חמאסניק שנהרג, העבירו אותו תוך כדי המלחמה לבית חולים ישראלי, קיבלו אותו ואת אמא שלו שתהיה לצידו, נמצא לו תורם ישראלי, יהודי, וואו. והצילו אותו, ואז אמא שלו הודתה לצוות ואמרה, אני מקווה שכשהוא יגדל הוא יהיה שהיד. וואו. זאת אומרת שהמעשה החסד שעשו היהודים תוך כדי המלחמה בילד העזתי, הצמיח את הרוצח שבעוד לא כל כך הרבה שנים, 15-16 שנה, לא יותר, יפרוץ שוב את הגדר ויבצע את אותם זוועות. נכון. והשאלה הנשאלת היא, האם המעשה הזה היה מעשה טוב או מעשה רע? האם צריך היה לאפשר לילד הזה למות, או שנכון היה להתגייס ולהציל אותו? מה את חושבת? ובוודאי שאנחנו יודעים את התשובה שזה היה מעשה רע. זה היה מעשה רע מאוד. ומי שתרם את מוח העצם וחשב שהוא עושה מעשה טוב, עשה מעשה איום ונורא. איום ונורא. משום שהאויב שלנו הוא לא החמאס. האויב שלנו זו עזה. האויב שלנו הוא העובר במעי אמו העזתית. והמטרה של המלחמה הזאת חייבת להיות שבתום המלחמה הזאת אין ולו עזתי אחד בכל הרצועה. ובוא תסביר למה, כי אנחנו הולכים לתרגם ומדינת ישראל מכילה ריבונות מלאה על כל חופי הנגב המערבי, שהם חלק בלתי נפרד מארץ ישראל, והם צריכים להיות חלק בלתי נפרד ממדינת ישראל. בוא תסביר על מה שקורה בגני הילדים של העזתים, ולמה בעצם אמרת את ההצהרה שאמרת לפני שנייה. בוא תיתן לזה קצת הסבר שאנשים יוכלו להבין. מדובר כאן בתרבות של מוות. לא מדובר כאן בארגון טרור מחוץ למציאות האזרחית העזתית. מדובר כאן בארגון שמייצג את התרבות של אחרון הילדים העזתיים. מדובר כאן בילדים שלומדים לירות בנשק אוטומטי בגיל 6, ומשננים על לשונם את כל הזוועות. צריך להבין שמה שראינו ב7 לאוקטובר בוצע לא רק על ידי לוחמי החמאס. ברגע שאחריהם הגיעו המוני עזתים, זקנים וילדים, והמשיכו את חגיגת הטבח והרצח המטורפת בצורה הכי זה, ואזרחים לקחו שבויות לביתם כשפחות מין. זאת התרבות. זאת תרבות שרוצחת יום יום את נשותיה שלה. זאת תרבות שאח חייב לרצוח את אחותו אם היא רק יצאה אחרי שעה מסוימת לרחוב, חייב, והוא גאה בזה. אחרי שהם רוצחים את הנשים, הם יושבים לאכול ארוחת חג, כל המשפחה. וכשהאימא הזאת אמרה שאני מקווה שהילד שלי יהיה שהיד, היא התכוונה לכך. זאת פסגת שאיפותיה, זאת תרבות של מוות, זה מחול המוות, זה אלוהי המוות. נכון. זה מה שזה. הרעיון הפרוגרסיבי הוא שאין רוע בעולם. אני אהיה טוב ואני אחשוב טוב והכל יהיה טוב. לא. יש בעולם אלוהים ולכן יש בעולם טוב, אבל יש בעולם גם רע. ואם הטוב לא נלחם ברע, הרע מכחיד את הטוב. אף אחד לא השאיר מסדרון הומניטרי לילדי הירושימה ונגסקי.
כי לבנות הברית היה ברור שאת הרוע הנאצי צריך להכחיד, ואיך אמר צ'רצ'יל? אין גרמנים חפים מפשע. ואיך נלחמו האמריקאים? וגם הם וגם האנגלים חטפו הרבה פחות מאיתנו. שום מראה כמו שראינו בקיבוץ נחל עוז, לא ראינו לא בארצות הברית ולא באנגליה. אבל הם השמידו ערים אנגליות ויפניות בזו אחר זו. הם שרפו את דרזדן עד היסוד, ללא שום התראה ושום מסדרון הומניטרי. כי הם הבינו שיש כאן רוע שצריך להכחיד מהעולם, והרוע הזה הוא לא איזשהו ארגון. הרוע הזה ניסה על ידי העם, ולכן מה שישראל תשאיר בעזה יוליד בתוך פרק זמן לא ידוע, אבל בוודאות גמורה, את אותה תוצאה שראינו ב7 לאוקטובר. זה צריך להיות לגמרי ברור. והאנלוגיה לניצחון האמיתי של מדינת ישראל, על המלחמה שנכפתה, המזעזעת שנכפתה עליה בשמחת תורה, יש רק נוסחה אחת, והיא כיבוש, גירוש והתיישבות יהודית. אין כל דבר שתוציא מהנוסחה הזאת, מהמשולש הזה, זה יוביל לכך שאין ניצחון. נכון. ומאז 7 לאוקטובר אני שומעת יותר ויותר אנשים אומרים את המשפט הבא, זה או הם או אנחנו. אפילו שמאלנים לשעבר אומרים את זה. והרי שמענו את הרעיון הזה כבר בשנות ה-70 מרב שקראו לו כהנא. ואז בזמנו כינו אותו ואת תומכם טרוריסטים יהודים, נכון? אז מה בעצם ההבדל בין הרעיון היום לבין אז? שהוא היה כנראה סוג של נביא, והוא ראה את הדברים לפני התרחשותם, ומי שאומרים את זה היום, אומרים את הדברים לאחר התרחשותם. הם בדיליי, בקיצור. כן. הבנתי. ואני רוצה לשאול אותך, כמובן שהלב של כולנו, אי אפשר להתחמק מהשאלה הזאת, אני לא רוצה לשאול אותה, אבל אני חייבת, כמובן שהלב של כולנו עם החטופים ועם אחינו ואחיותינו שנמצאים בעזה, ואין שום ספק שכל יהודי ויהודי באשר הוא רוצה את כולם בחזרה הביתה. בכל זאת, שמעתי אותך אומר שעסקת החטופים היא אסון. אני רוצה שתסביר למה התכוונת, ומה היית עושה אם אתה היית במקום ראש הממשלה, איך היית, how would you handle it? אוקיי, זאת באמת שאלה שקשה מאוד לענות עליה בשלווה, אבל צריך להבין שמה שקרה ב7 לאוקטובר הוא לא התרחשות מקומית, הוא לא איזושהי תקלה בכוננות הצבאית, נתקן, נשפר ונחזור למציאות הקודמת, לא. מה שקרה לנו ב7 לאוקטובר הוא אתגר שאם לא ננהל אותו נכון ולא נעמוד בו נכון, אנחנו מסכנים באופן חמור ביותר את עצם קיומה של מדינת ישראל. אוקיי. משלוש סיבות. סיבה ראשונה היא שכמובן הדבר הזה הוריד את ההרתעה להרבה מתחת לאפס. ראינו, כל העולם רואה, כל אויבינו רואים מה אפשר לעשות ליהודים, לישראל, למרות הצבא שלהם וכו'. טכנולוגיה ומטוסים ואפילו הגרעין לפי פרסומים זרים וכל הדברים האלה. אז דבר ראשון זה הרתעה. דבר שני זה העובדה שלא נקמנו, נקמה נוראה ואיומה, מיד בהתחלה, שלא הפכנו את כל השולחנות, ושינינו מיד את כל הכללים. בצורה שבה אני מדבר עכשיו, החזרנו את מעמדו של היהודי בכל העולם לבן מוות. כלומר, בכל העולם עכשיו, העולם המוסלמי קיבל עכשיו לידיו את הניצחון הגדול ביותר, כמו שהם חשים, מאז צלח הדין על הנוצרים. הם בקטרזיס מטורף, בעולם הפרוגרסיבי וכו'. זאת אומרת, העובדה שישראל
לא מייצרת כאן ניצחון מוחץ ומהיר ומיידי, ונקמה גדולה ואיומה, מעגנת את העובדה שאין יותר הרתעה, ומעגנת את האנטישמיות שעכשיו פורצת בכל העולם, ואני צפיתי את פרץ האנטישמיות הזו ברגע שהבנתי שזה לא הולך לכיוון הזה, כבר בימים הראשונים. זאת אומרת, אני לא אומר את הדברים בדיעבד, אלא צפיתי אותם מראש. המוטיבציה לתקוף מכל הכיוונים היא עולה אקספוננציאלית. על זה צריך להוסיף טעות איומה שעשתה ההנהגה הישראלית, ולפתוח את השערים למעשה למעורבות האמריקאית הגדולה ביותר שהייתה כאן אי פעם. נכון. ואנחנו יודעים איך זה נגמר באפגניסטן, ואנחנו יודעים איך זה נגמר בסייגון, אם אני לא טועה. כן? נכון, בווייטנאם, כן. אז זה לא סיפור מקומי. הסיפור העזתי הוא סיפור שגורר אחריו את השאלה, מעמיד בסימן שאלה את עצם יכולתה של מדינת ישראל לשרוד. וכשאתה מבין את העניין לעומקו, הדבר האחרון שאתה יכול להרשות לעצמך, הוא לעצור את תנופת הקרב, ולהיכנס למין בשבשת כזאת, שתוך כדי התהליך הזה, שבו אתה עוצר את תנופת הקרב, אתה מזמין פנימה לחצים בינלאומיים וכדומה, וכבר עכשיו אלו האמריקאים שמחליטים לך מתי ואיך מותר ומי ומו, כן? וספק רב מאוד אם בצורה הזו תוכל בסופו של דבר לסיים את האירוע בניצחון. מצד אחד, הצלת חטופים, רבע מהם, חמישית מהם, שליש מהם, לא משנה, הצלת חטופים, אבל המחיר עלול להיות הגרועה שבתבוסות, ותבוסה במערכה שנפתחת ככה, היא הזמנה למשהו חמור הרבה יותר בהמשך. אז מנהיגות של אמת צריכה הייתה לעשות את חשבון הרחב, צריכה הייתה לעשות את חשבון החטופים של מחר, לא של החטופים של היום. נכון. ולהישיר מבט אל המשפחות, ולומר, אנחנו קודם כל מנצחים, אנחנו קודם כל משמידים את החמאס, קודם כל מגרשים, עושים כאן ניצחון מוחץ שאין עליו עוררין בשום מקום, ניצחון שכל ילד מרגיש בבטן, לא מתווכחים אם ניצחנו או לא ניצחנו. אנחנו קודם כל קובעים כללים חדשים לחלוטין, מול כל אויבינו שמסביב, שצופים בנו עכשיו איך אנחנו מתנהלים, אחר כך נראה מה אפשר להציל. אנחנו קודם כל מוודאים שאף אחד בעתיד לא יעיז לפגוע בנפש יהודית ובסערה מראשה של אף אחד או אף אחת מנפש יהודית בארץ ישראל, כי הם יודעים שאם הם יעשו את זה, יהיה לזה השלכות חמורות מאוד. נכון, אז לצערנו זה לא קרה. אז זה לא מה שקרה, וזה רע מאוד מאוד. רע מאוד מאוד. כמובן שקשה מאוד לומר את הדברים, שאתה רואה ילד רץ חזרה אל חיק אביו, או חיק אמו, דברים כאלו, אז אתה כמובן מאושר. אבל במחשבה, אבל כשאתה עולה מהלב אל הראש, אתה מבין שיש לנו בעיה קשה ביותר עם המנהיגות הצבאית והאזרחית במדינת ישראל. קשה ביותר. ברוך השם, שיש לנו עם טוב, עם מדהים, ואנחנו נצטרך אולי כלקח המרכזי ביותר של הטירוף הזה, להבין שאנחנו חייבים לייצר לעם הזה את המנהיגות שהוא ראוי לה. נכון, ובהקשר הזה רציתי להגיד לך, אתה מדבר על המנהיגות שהעם ראוי לה, יש כזאת מנהיגות, או שכרגע אתה לא מאמין שיש כזאת מנהיגות? כרגע אין כזו מנהיגות, לצערנו. ואני אעמל על בנייתה. אוקיי. במקום שאין אנשים, ישתדל להיות איש,
ובכך אני עוסק, כן. כן. אמן. שאלה אחרונה לפני שאני נותנת לך ללכת, שמעתי אותך מדבר על ההבדל בין קהילה לעם בהקשר לעסקת החטופים, אתה רוצה רק לדבר על זה לפני שאנחנו מסיימים? כן, ההתנהלות של ממשלת ישראל היא כמו התנהלות של בית חב"ד במלבורן. אגב, אני לא יודע אם את יודעת, אבל המשפחה שלי אני נקרא על שם סבא רבא שלי שיסד את קהילת חב"ד באוסטרליה, משה זלמן פייגלין. באמת? תבררי, כן. בכל אופן, ההבדל בין קהילה לעם, הוא שהיא קהילה קיימת כדי לשרת את תושביה בהווה. אין לה תוספת של ערך מעבר לזה. היא לא מייצגת איזשהו, הקהילה כשלעצמה לא מייצגת ערך נצחי לעתיד לבוא. קהילה, אוקיי, היא לא משהו ששווה למות למענו, נכון? אם אפשר, אם יש סכנת חיים על הקהילה, אז הקהילה, אז היהודי שהוא חי בקהילה קם, עוזב, והולך לגור במקום אחר, אפשר להקים את הקהילה בכל מקום. נכון. עם מייצג ערך נצחי, כל עם, ובוודאי שהעם היהודי, יש לו טביעת אצבע ערכית נצחית. עם זה כבר משהו ששווה למות למענו. נכון. למען שמירתו, אוקיי? כל ההתנהלות של ממשלת ישראל בעניין החטופים, היא התנהלות מתוך תודעה קהילתית. זה חוזר לכך שהציונות ניסתה לייצר יהודי חדש, ניסתה לייצר יהודי עם נורמלי כביכול, עם ככל העמים, ובכך, ומכיוון שכך, איבדה מדינת ישראל את היסוד הלאומי באמת, שזה היהדות, כן? וחזרה להיות קהילה, וכך היא מתנהלת. כלומר, באופן פרדוקסלי, הציונות שחשבה לקומם את עצמה מעל מארת הגלות והקהילתיות הגלותית, אוקיי? הקימה כאן במדינת ישראל, בארץ ישראל, קהילה שמתנהלת כקהילה וחוטפת פוגרומים גרועים יותר מקישינייב, וליל הבדולח ביחד. והתשובה היא שנבנה את עצמנו כעם, לא על יסוד הבריחה מהזהות היהודית, אלא ההתחברות לזהות היהודית. וזה תהליך נפלא שאנחנו רואים אותו מתרחש כרגע במדינת ישראל, בארץ ישראל, אצל עם ישראל, ואני מאמין שהוא רק ילך ויתעצם, כמו שאמרתי, יפגוש מנהיגות, שתבקש להוביל את המהלך הזה, ולא למשוך אותו אחרוני. אמן כן יהי רצון. תודה רבה לך, ותעיצי ככל שניתן את שיבתך ארצה, כי אין מקום, אין מנוח לכף רגלו של יהודי היום, מחוץ לארץ ישראל. זה לא פריבילגיה של לספוג כללה מאיזה גוי ברחוב. אנחנו חזרנו לשנות ה-30. נכון. אנחנו עכשיו בשנת 38 פחות או יותר. 1938. קחו לתשומת לבכם. אוקיי, תודה רבה. תודה רבה לך.